אצלנו בקריאה האקדמית אונו פועלות כ-20 קליניקות משפטיות שונות, אשר מעניקות סיוע משפטי חינם לאוכלוסייה הרחבה. הסטודנטים מתנדבים בקליניקות ומשתמשים בכלי המשפטי שאנחנו הענקנו להם כדי להעביר אותו הלאה. כל פעילות שאנחנו עושים זה בדיקה ואישורים של עורכי הדין, וככה כולנו כצוות מלווים את כל מי שפונה אלינו עד הסוף. פעמים רבות הפונים שלנו הם מי אשר נואשו מהמערכת, הם כבר ניסו הכל ועדיין הם לא נענו, או שלא ניתן להם פתרון הוגן. כאן בקריאה האקדמית אונו אנחנו מנסים דרך הכלי המשפטי שאנחנו מעניקים אותו לתלמידים שלנו להחזיר לחברה ולהפוך אותה לחברה צודקת יותר. זו תרומה אזרחית ומאוד מאוד ציונית. הציוני המודרני חייב להבין שהוא לא לבד כאן. הקליניקות מחנכות את עורכי הדין של המחר להיות רגישים לחברה שנמצאת סביבם. השינוי כבר התחיל.